אז מזג האוויר משתנה כבר היום, הרגשנו ירידה בטמפרטורות, הרבה יותר עננים בשמיים, אבל מחר זה ממש מזג אוויר של חורף. בואו נתחיל קודם כל עם הטמפרטורות הלילה, והן כמעט זהות למה שצפוי לנו מחר, כי מחר כמעט ולא יתחמם, תראו עד כמה קר הלילה, 9 מעלות בערים, 13 עד 15 לאורך מישור חוף, 13 בצפון הנגב, 16 מעלות באילת. כבר הלילה יכול להתחיל לרדת גשם בצפון. עיקר גשם בימים הקרובים יהיה בצפון, פחות במרכז הארץ. רוחות אבל מחר מתחזקות במידה ניכרת. אנחנו מדברים על רוחות שיגיעו למהירות של 35 קילומטר בשעה, רוחות מערביות חזקות. הים התיכון, בגלל הרוחות החזקות, עולה במידה ניכרת גובה הגלים למעלה מ-4 מטרים. הנה כבר הטמפרטורות למחר. כמעט ולא שונות מהטמפרטורות של המינימום, הנמוכות ביותר. תראו מה קורה מחר, 10 מעלות בלבד בהרים. לגמרי מתאים לחורף, לאורך מישור החוף, 14 עד 16, בצפון הנגב 15 מעלות, אילת 22 מעלות, כאמור עיקר גשם ירד בצפון, מדי פעם גם במרכז, זה מה שצפוי לנו מחר, הגשם יימשך גם לתוך יום ראשון, בעיקר בצפון, פחות במרכז, שלג יכול לרדת בחרמון, אולי גם הפסקות הקבועות מחר בלילה ברמת הגולן, שני, עלייה קלה בטמפרטורות, עדיין גשם ירד מדי פעם בצפון, שלישי, רביעי, הסיפור הזה כבר מאחורינו, כך לתוך יום הזיכרון ויום העצמאות. מילה אחת לא הזכרת, כדאי שנזכיר, הפכפך. לגמרי. שבת שלום. שבת שלום.